לא, לך לממשלה, תדפוק על השולחן ותגיד שאי אפשר להמשיך במלאכת המוות הזאת. אחרת, אדוני, הכתם הזה יוטבע גם על המצח שלך. אז ככזה, אנא תסביר לי, מה אנחנו עושים בעזה? על מה אנחנו הורגים ונהרגים? מה אתה אומר להורים שחרב עולמם? איך אתה מנמק את ההרג של עשרות עזתים, בהם גם ילדים קטנים? מה התכלית של כל זה? מה למשל אתה אומר לחיילים לפני שהם הולכים לקרב? אפילו גפני כבר לא מבין. לך, יש הסבר? אם כן, אנא, בבקשה, הסבר לנו. אם לא, לך לממשלה, תדפוק על השולחן ותגיד שאי אפשר להמשיך במלאכת המוות הזאת. אחרת, אדוני, הכתם הזה יוטבע גם על המצח שלך.